בואו רגע נתעכב על המאמר שלך בהארץ דווקא, שהכותרת שלו הייתה שהשמאל צריך להציע דיל כלכלי פוליטי חדש. נכון. מה זאת אומרת דיל כלכלי? מה, לקנות את המזרחים? למה אתה מתכוון? תשמע, כל קבוצה, כל שלטון, כל מפלגה פוליטית בעצם מציעה חוזים חברתיים וחוזים כלכליים עם הציבור. אתה עושה החלטה סוגית, נדמה לנו כאילו הכל נורא סנטימנטלי, ואנחנו מצביעים לביבי כי אנחנו נורא סנטימנטליים, או אנחנו מצביעים להוא כי אנחנו נורא סנטימנטליים, והוא נראה לנו ארץ ישראל הישנה והטובה. אנחנו, זה גם אלמנט, אבל כדי לבחור, כשאתה עושה בחירה בעצם פוליטית, אתה מקפל בתוכך המון המון סיבות של מה צריך לעשות. בין היתר, יש גם את השיקול הכלכלי. אני זוכר למשל, כשבנימין נתניהו, אותו אחד שכל המזרחים לכאורה הולכים אחריו עכשיו, כשהוא ב-2012 אמר, פגע במזרחים, פגע בקצבאות ילדים, כשר אוצר, פגע, הוא היה בבית, הוא הלך הביתה, הוא התפטר. נדמה לי שהליכוד קיבל 12 מנדטים, כלומר המזרחים ברגע האמת, ברגע שהחוזה החברתי איתם הופר, לא היה להם שום סנטימנט, שום בי בשמי בי מלך ישראל, והם פשוט הלכו אחורה, הלכו הצידה לכיוון מועמד אחר. כלומר, לעסקה הכלכלית שהממשלה או המפלגה מציעה, יש משמעות נורא נורא גדולה בבחירות שאתה עושה. עכשיו, אני מסתכל על, על, על מה הימין עשה עד עכשיו. הימין בעצם מ-77, שלא לומר 67, בעצם מציע איזה סוג של דיל כלכלי מהחלומות, מהסרטים. הוא מציע לו בית בשטחים הכבושים, כלומר, מחיר מסובסד כמעט ב-100%, הוא מציע לו ג'וב, הוא בעיקר מציע לו מעמד חברתי עם מפלגה שיש לה איזה סוג של אגו שיכולה להחזיק את האנשים שלה. כלומר, הוא מציע להם שם וחליפה וכתובת לאנשים השקופים באמת. והם הולכים, והיום כן, הוא רואה... כן, זה, זה, אתה...